אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם מאזינים יקרים, מה העניינים? אני מקווה שהכל אצלכם חגיגי ונוצץ, ואתם במצב רוח מתאים כדי לרקוד ולשיר. כי היום, בפרק מספר 15, נדבר על האירוויזיון. הפרק היום מחולק לשניים. בחלק הראשון נדבר קצת על ההיסטוריה של התחרות, הכללים, החוקים, ואיפה נמצאת ישראל בכל הסיפור הזה. בחלק השני נדבר עם מור לוי, שהוא מעריץ שרוף של האירוויזיון. זאת אומרת, אחד שממש, אבל ממש, אוהב את התחרות. עד כדי כך שהוא הלך לראות את האירוויזיון כבר 4 פעמים בלייב. טוב, נראה לי שאתם כבר קולטים. הולך להיות לנו פרק סופר צבעוני וסופר מעניין. אז תזיזו את התחת ותרימו את הווליום, כי אנחנו מתחילים. למי שלא מעודכן, למי שלא ידע או לא שמע, בעוד שבוע תתקיים תחרות האירוויזיון של שנת 2025. השנה יתחיל האירוויזיון ב-11 במאי, בעיר באזל שבשוויץ. ב-13 במאי יתקיים חצי הגמר הראשון. ב-15 במאי יתקיים חצי הגמר השני. וביום שבת, ה-17 במאי, יתקיים הגמר הגדול. אז שימו לכם כבר מעכשיו תזכורת בטלפון או ביומן. כי ממש, אבל ממש, לא כדאי לכם לפספס את זה. רגע, ייצרו הכל. אני לא מבין כלום. אירוע פתיחה, 2 חצאי גמר, ואז גמר. אבל מה זה בכלל האירוויזיון? מה עושים בתחרות הזאת? טוב, בסדר, קיבלתי. בואו נתחיל מההתחלה. האירוויזיון, או כמו שהוא נקרא באנגלית, היורוויז'ן, הוא אחת מתחרויות המוזיקה הפופולריות והוותיקות בעולם. הוא התחיל בשנת 1956 על ידי איגוד השידור האירופאי, European Broadcasting Union, או בקיצור, ה-EBU. איגוד השידור האירופאי התחיל עם התחרות כדי לחבר בין המדינות של אירופה בתקופה שאחרי מלחמת העולם השנייה. הרעיון היה למצוא דרך חדשה לאחד בין המדינות. זאת אומרת, לגרום להם לעשות משהו ביחד. אבל הפעם לא דרך פוליטיקה או ספורט, אלא דרך תרבות ומוזיקה. בתחרות האירוויזיון, כל מדינה שולחת נציג, שזה יכול להיות זמר, זמרת, או להקה של כמה זמרים.
שכולם שרים שיר אחד בלבד. המדינות שמשתתפות בתחרות מצביעות אחת לשנייה כדי לבחור את השיר המנצח. זה נשמע פשוט, נכון? מצוין. כי בואו תראו איך זה מסתבך. נתחיל עם שלב חצאי הגמר. פעם היה רק חצי גמר אחד. אבל מאז שמספר המשתתפות בתחרות גדל ועבר את 35 מדינות, החליטו המארגנים לפתוח את התחרות עם 2 חצאי גמר. בכל חצי גמר כזה משתתפות בין 15 ל-18 מדינות. כל מדינה שמשתתפת, למעט 5 מדינות מסוימות, והמדינה שמארחת את התחרות באותה שנה, חייבת לסיים בין 10 הראשונות. רגע, למה יש 5 מדינות שמדלגות ישר לגמר של התחרות? מה זה הקטע הזה? זה ממש לא פייר. למה הן לא משתתפות ומתחרות כמו כולן? אז ככה, 5 המדינות שמגיעות אוטומטית לגמר של האירוויזיון נקראות 5 הגדולות. The Big 5. מדובר ב5 המדינות שתורמות את הסכומים הגבוהים ביותר לאיגוד השידור האירופאי. 5 המדינות שמביאות הכי הרבה כסף לאיגוד הן גרמניה, בריטניה, צרפת, איטליה וספרד. ובגלל שאותן מדינות תורמות הכי הרבה כסף, אז איגוד השידור האירופאי דואג להעלות אותן ישר לגמר האירוויזיון, מה שנקרא מסלול VIP. אחרי 2 חצאי הגמרים מגיע הגמר הגדול. לגמר האירוויזיון עולות בדרך כלל כ-26 מדינות. 10 מדינות מחצי הגמר הראשון, 10 מדינות מחצי הגמר השני, 5 המדינות הגדולות, The Big 5, והמדינה שמארחת את הגמר. בערב הגמר, כל זמר או זמרת של מדינה מבצע את השיר שלו בשידור חי, מול קהל גדול באולם ומיליוני צופים בטלוויזיה. רק כדי שתבינו, בשנה שעברה, שנת 2024, צפו באירוויזיון מעל 160 מיליון אנשים. ההצבעה בתחרות גמר האירוויזיון מתחלקת לשתי קטגוריות. קטגוריה הראשונה היא שיפוט מקצועי. בכל מדינה יש ועדת שיפוט של 5 אנשי מוזיקה שמדרגים את ההופעות לפי קריטריונים מקצועיים, כמו איכות מוזיקלית, יצירתיות, תפאורה, הופעה, קריזמה של מי ששר ומבצע, ועוד ועוד. קטגוריית השיפוט השנייה היא הצבעת הקהל. הצופים בכל מדינה יכולים להצביע מהטלפון, באפליקציה או בהצבעה אינטרנטית. כל מדינה לא יכולה להצביע לעצמה. זאת אומרת שמי שגר בישראל, לדוגמה, לא יכול להצביע בעד השיר של ישראל. אבל אם יש ישראלי שחי בספרד, אז כמובן שהוא יכול.
בניגוד לחצי הגמר, שרק הקהל שופט בתחרות, בערב הגמר, לשופטים ולקהל יש משקל שווה. זאת אומרת, כוח שווה בתחרות. גם השופטים וגם הקהל יכולים להצביע ל10 מדינות בלבד. וכמות ההצבעות מחושבת בסוף למספר, בין 1 ל-8, ואז 10, ובסוף 12, שזה בעצם הניקוד הכי גבוה שאפשר לקבל בתחרות. הנה דוגמה שתסביר לכם את זה אולי קצת יותר טוב. אם בישראל יש 200,000 איש שהצביעו בגמר של האירוויזיון, אז השיר שקיבל הכי הרבה קולות יקבל מישראל 12 נקודות. זה אומר שאתה כמצביע לא יכול להחליט למי מגיעות רק 2 נקודות ולמי מגיעות 12 נקודות. הדבר היחיד שאתה כן יכול לעשות זה להגדיל את כמות הקולות של השירים שאתה אוהב. לתחרות האירוויזיון יש גם לא מעט חוקים שכל מדינה צריכה לעמוד בהם. הנה כמה דוגמאות. השיר שהמדינה שולחת לתחרות חייב להיות מקורי. אסור להעתיק משירים אחרים, ואסור לשלוח לתחרות שיר שפורסם לפני התאריך של 1 בספטמבר של השנה הקודמת. אסור שאורך השיר יעבור את 3 דקות. אסור שבשירים יהיו מסרים פוליטיים, דתיים, או כאלה שיכולים לפגוע בציבור מסוים. זאת אומרת, שימו את כל הבעיות בצד, ותתעסקו בלעשות פן ומוזיקה. אסור להעלות לבמה יותר מ6 אנשים. מה לעשות? פעם היו עולים לבמה מלא אנשים, עם תזמורות, נגנים ומה לא. וכמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, זה עשה לא מעט בלגן וכאב ראש להפקה. הפקה זה אותם אנשים שאמורים לבדוק שהכל עובד כמו שצריך. כי תארו לכם מה זה אומר לסדר את הבמה ואת המיקרופונים ל5 אנשים, ומיד אחרי זה לסדר את הכל מחדש ל20 אנשים, והכל בשידור חי, ועוד בשידור ציבורי. זה לא כמו חברה פרטית. בגלל זה החליטו להרגיע קצת את העניינים ולהגביל את מספר המשתתפים. עוד דבר שקשור לזה, זה שגם השירה עצמה צריכה להיות בלייב. וכל השאר, זאת אומרת, כל המוזיקה או כלי הנגינה, יכולים להיות מוקלטים. מי שבודק שהמדינות עומדות בחוקים, זאת ועדת הפיקוח של האירוויזיון. מדינה שלא עומדת בתנאים, באנגלית תנאים זה conditions, ובספרדית condiciones, יכולה לקבל אזהרה. זה אומר שאותה מדינה צריכה לשנות משהו, אם היא עדיין רוצה להשתתף. אבל במקרים חמורים יותר, המדינה יכולה לקבל גם פסילה מיידית מהתחרות. ואל תחשבו שזה לא קרה. יש כמה מדינות שעפו מהתחרות עוד לפני שהם בכלל עלו על הבמה.
בשנת 2021, בלרוס הושעתה, זאת אומרת, הוציאו אותה מהתחרות, אחרי ששלחה 2 שירים עם מסרים פוליטיים בעד המשטר ונגד האופוזיציה. בשנת 2009, תחרות האירוויזיון התקיימה ברוסיה, זמן קצר אחרי המלחמה של רוסיה וגיאורגיה. גיאורגיה, שהייתה אמורה להשתתף באירוויזיון, הכניסה לשיר שלה רמז ברור על נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, עם משחק המילים We don't wanna put in. ועדת הפיקוח של האירוויזיון דרשה, זאת אומרת, אמרה להם שהם חייבים לשנות את השם. בלרוס לא הסכימה, ולכן היא נפסלה. אבל רגע, אנחנו כאן מדברים על כל מיני חוקים וכל מיני מדינות, ובכלל עוד לא הזכרנו את ישראל. רגע, ישראל? מה היא עושה בכלל באירוויזיון? לא אמרנו קודם שהתחרות הזאת שייכת לאיגוד השידור האירופאי, זאת אומרת לאירופה? אז ככה, למרות שמבחינה גיאוגרפית ישראל לא נמצאת באירופה, ישראל היא חברה מלאה ב-EBU כבר משנת 1957, ולכן מותר לה להשתתף באירוויזיון. למעשה, ישראל הייתה המדינה הלא אירופאית הראשונה שהצטרפה לתחרות, והיא עשתה את זה בפעם הראשונה בשנת 1973. השיר של ישראל באותה השנה נקרא אי שם, של הזמרת אילנית, והוא הגיע למקום הרביעי, שזה הישג מכובד מאוד לפעם הראשונה. הישג באנגלית זה achievement, ובספרדית לוגרו. בשנים הראשונות תחרות האירוויזיון לא זכתה לעניין כזה גדול בישראל. אנשים לא מאוד התעניינו בזה. אירוויזיון, שמרוויזיון, מה זה השטויות האלה? אבל כל זה השתנה בשנת 1978, כשהשיר "אבני בי" של הזמר יזהר כהן זכה במקום הראשון. אבני בי זה שיר די מפורסם גם מחוץ לישראל, ושווה להגיד עליו, זאת אומרת, כדאי להגיד עליו כמה מילים. בשיר אבני בי אומרים מילים בשפת הבית. שפת הבית, שקוראים לה ככה בגלל האות בית בעברית, היא לא באמת שפה אמיתית, כמו עברית, אנגלית או הולנדית. שפת הבית היא סוג של שפה כאילו סודית, שפעם ילדים היו משתמשים בה. הדרך לדבר בשפת הבית היא בעצם להכניס את האות בית אחרי כל הברה. הברה באנגלית היא syllable, ובספרדית סילבה. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים להגיד את המילה שלום בשפת הבית, נגיד אותה שבה לא בום. המילה שעון, לדוגמה, תהיה שבה או בון. והמילה אנציקלופדיה, טוב, אין לי מושג. זה כבר מסובך מדי. בשיר אבני בי אומרים את המשפט אבני בי או בו אבב או בו טבח.
שזה בעצם אומר, אני אוהב אותך. אחרי הזכייה של השיר הבני בי בשנת 1978, אירחה ישראל את האירוויזיון הבא שהתקיים בעיר ירושלים. למרבה ההפתעה, גם באירוויזיון הבא ישראל זכתה, והפעם עם השיר הללויה של הזמרת גלי עטרי. רצף הזכיות, זאת אומרת, זה שזכו פעם אחר פעם, הפך את האירוויזיון לאירוע פופולרי מאוד בישראל. כאילו שמדובר בעניין לאומי, שכל אחד במדינה צריך להתייחס אליו. מאז אותן השנים, זכתה ישראל באירוויזיון עוד פעמיים. פעם אחת בשנת 1998, עם השיר דיבה של הזמרת דנה אינטרנשיונל, ופעם נוספת בשנת 2018 עם השיר טוי של הזמרת נטע ברזילי. אם לוקחים בחשבון שרק 2 מדינות, שוודיה ואירלנד, זכו 7 פעמים באירוויזיון, ועוד 4 מדינות זכו 5 פעמים, אז זה שישראל זכתה 4 פעמים, זה נחשב להישג מצוין בתחרות. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו. אם אהבתם את הפודקאסט, אשמח שתדרגו אותו באפליקציה שלכם, וגם תעשו לי עוקב. הסיבה שאני מבקש מכם לעשות את זה, היא שזה עוזר לי לקדם את הפודקאסט, ולהגיע לעוד אנשים. ועוד דבר, אני שמח לעדכן אתכם שפתחתי גם חשבון בפטריון. את הפרטים שלו תוכלו לראות באינפו של הפודקאסט. דרך הפטריון תוכלו לתמוך בפודקאסט, לקרוא את התמלול המלא של הפרק, וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, אתם לא חייבים לעבוד קשה. אפשר סתם לשבת ולדבר בעברית. זה יהיה לנו ממש כיף. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. חלק מכם שמאזינים עכשיו לפרק יכולים לא להסכים איתי ולומר בטון סרקסטי, נו, אז מה? זו כולה תחרות שירה. זאת אומרת, זאת בסך הכל תחרות שירה. כל מה שיש שם זה הרבה שואו, בגדים צבעוניים ושירים די מטופשים, שמעט מאוד מהם יושמעו אחר כך ברדיו. אז למה בכלל צריך לעשות מזה כזה עניין? אז ככה, תחרות היא תחרות. ואפילו שלא כולם אוהבים לשחק, אין אף אחד שאוהב להפסיד. ואם כבר הפסדת, אז לפחות שלא יעשו ממך צחוק. אם אתם לא מסכימים איתי, לכו לאנגליה ותשאלו מישהו על האירוויזיון של 2003 ועל השיר Cry Baby של ג'מיני. השיר של אנגליה סיים את התחרות בלי נקודות בכלל, ואני מבטיח לכם שאותו בריטי שישמע אתכם מדברים על השיר הזה, יברח מבושה, גם אם הוא לא ממש צופה באירוויזיון. רוצים עוד דוגמה? קפצו לספרד, ודברו עם מישהי ברחוב על השיר ביילה אל צ'יקי צ'יקי, של רודולפו צ'יקי ליקואטרה, מאירוויזיון 2008. מבטיח לכם שבשנייה הראשונה שהיא תשמע אתכם
אומרים את השם הזה, היא תקפה במקום. או אתם יודעים מה? בואו לישראל ותשאלו ברחוב מה אנשים חושבים על השיר שמח של להקת פינג פונג, ששרה באירוויזיון של שנת 2000. מי שישמע אתכם מדברים על השיר הזה, יחשוב שבאתם לקלקל לכולם את מצב הרוח. דרך אגב, השיר הזה היה כל כך גרוע, שוועדת החינוך של הכנסת בישראל עשתה אחרי זה דיון מיוחד בגלל הרמה הנמוכה של השיר. דיון באנגלית זה discussion, ובספרדית דיסקוסיון. אז בין אם אנשים אוהבים לצפות באירוויזיון, ובין אם לא, כולם שמחים כשהמדינה שלהם מביאה שיר טוב ומצליחה בתחרות. וכולם גם מתביישים אם יש פדיחות. זאת אומרת, אם הזמרים שלהם עושים בושות. השנה, הנציגה של ישראל באירוויזיון 2025 תהיה הזמרת יובל רפאל, שתעלה עם השיר New Day Will Rise. לכבוד האירוע החלטתי לדבר עם מור לוי. מור הוא מעריץ כבד של האירוויזיון, והוא יספר לנו קצת על התחרות, ויגיד לנו מה זה בשבילו האירוויזיון. בחלק הזה אנחנו נדבר בעברית רגילה. אז למי שקצב הדיבור קצת מהיר מדי בשבילו, אני ממליץ להוריד את התמלול המלא של הפרק, דרך עמוד הפטריון שלי, או פשוט לכתוב לי למייל. אוקיי, אז אני מור, אני בן 37, אני מגיל קטן נדבקתי בחיידק הזה של אירוויזיון, אז התחיל אצלי בכלל מחיבה בלתי ברורה למדינות ודגלים ואטלסים ומפות וזה, שהייתי פשוט נובר בזה בתור ילד, והייתה לי משיכה בלתי ברורה לכל הדבר הזה, פלוס מאוד מאוד גדולה שלי למוזיקה. אז הדבר הזה והחיבה והאהבה שלי כמובן גם לטלוויזיה ואקטואליה ופוליטיקה, אז אתה עושה אחד ועוד אחד ועוד אחד, אתה מקבל אירוויזיון. כאילו זה ממש סוג של פורמט שכאילו נוצר בשבילי, שבאו ואמרו לי, הנה יש לך תחרות, יש לך מוזיקה, יש לך מדינות, יש לך זה, אז כאילו בדיוק יצא הפורמט המושלם, וזהו, ופשוט מהרגע שנחשפתי לזה, אז נשאבתי לזה, והתחלתי ממש להתעניין, גם בהיסטוריה, והתחלתי להשלים שירים מהעבר, וגם ממש לעקוב מקרוב כל שנה, אחרי השירים שמתחרים. אני יכול להגיד שכבר יותר מ-20 שנה אני עוקב ממש ממש מקרוב אחרי השירים שנבחרים, וממש אני היום עבדתי בערוץ 12, אז גם ממש דיווחתי מהתחרות שבה ניצחנו לפני 7 שנים עם נטע, והיום אני עובד בכאן, שזה כל מיני פינות שקשורות לתחרות, וכאילו אני מאוד מאוד מזוהה עם זה, השאלה השנייה אחרי שאנשים שואלים אותי מה נשמע, זה אז מה יהיה אירוויזיון, כאילו לאן נגיע ולאיזה מקום נגיע וכזה כזה. תגיד, מה שמושך אותך היום בתחרות, אחרי שאתה כבר עובד בתקשורת ויצא לך להסתכל על התחרות כבר מפרספקטיבה, מה שנקרא של עבודה, אלו אותם דברים שמשכו אותך גם בהתחלה כשהיית ילד? לא בטוח, כי אני חושב שכשהייתי ילד אז בכלל נמשכתי כזה לכל הדבר הגדול הזה, ואתה אומר רגע מה קורה פה, ומה זה ההופעות האלה, ומה זה השירים האלה, ומה זה המדינות האלה, הייתה מעין תמימות כזאת, שהיום לצערי כבר לא קיימת, כלומר, בעבר זה היה הרבה יותר תחרות שמתמקדת במוזיקה ממש, בשירים ממש,
ועם השנים ראינו שזה הפכה להיות תחרות של יותר הופעות, כלומר, שוב, גם היום אני נורא נהנה מההיבט המוזיקלי של התחרות, כלומר, אני כל שנה נחשף לשירים, לא רק שנבחרים בתחרות עצמה, אלא גם לשירים שמתחרים במדינות עצמן, מתחרים על להגיע לאירוויזיון, כלומר, יש קדמי אירוויזיון, זה ממש 3 חודשים בשנה שכל המדינות עורכות את התחרויות קדם שלהן, ואתה ממש נחשף להמון המון שירים טובים בדרך. אפשר לומר שיש ירידה ברמה קצת בשנים האחרונות, כי הרבה מדינות מכוונות יותר לאיזה שואו מטורף הנערים ופחות מתמקדות בשיר, אבל יש מדינות שהן גם עושות גם וגם, והמדינות האלה שעושות גם וגם, לרוב נורא מצליחות או זוכות, כלומר שגם שולחות שיר טוב וגם מעמידות הופעה טובה. רגע, סיפרת פה בעצם שאתה נחשף לאירוויזיון עוד בשלבים של התחרויות בתוך המדינה עצמה. זאת אומרת, אני לצורך העניין, או כל צופה רגיל שלא נמצא בעניינים, מתחיל לשמוע על האירוויזיון פעם אחת כשהשיר של המדינה שלו מתקבל, ובפעם השנייה כשהאירוויזיון מתחיל. לא, אז אני אומר שבהמשך למה שאתה שואל, שאירוויזיון זה לא רק, פעם זה היה גם ערב אחד במאי בשנה, עכשיו זה כבר 3 ערבים, אבל לא משנה, זה לא רק זה, זה ממש לא, זה מתחיל, בוא נגיד שככה, כל תקופת החורף היא מה שנקרא, זו התקופה שבה כל התחרות נבנית, כל התהליך של בחירת השירים, הוא מתרחש בחודשי החורף, ואפשר ממש לעקוב אחרי זה ולצפות בלייב, בתחרויות הקדם של המדינות, וזה ממש ממש מסע שלם, ואני יכול להגיד לך שאני באופן אישי, יש לי חיבה עצומה למדינה אחת ספציפית, חוץ מישראל כמובן, שוודיה שהיא אלופת האירוויזיונים, והיא פשוט עושה תחרות קדם מטורפת בכל שנה, שהיא יותר גדולה אפילו מהאירוויזיון עצמו, וזה משהו מטורף שם, ואני כבר יצא לי בשנים האחרונות, אני כל שנה נוסע גם לשם, על התחרות קדם שלהם, כי אני כבר מכיר את השירים, ואני מכיר גם את האומנים שמתחרים שם, כי זה אמנים שככה די חוזרים כל שנה. זה ממש אירוויזיון בתוך אירוויזיון, וזו חגיגה מטורפת, וכן, יש ממש אירופה, יש מדינות שזה טירוף שם, כמו שוודיה למשל, וזה דבר ענק שם. הם נורא אוהבים את זה, ובגלל זה הם גם כנראה אלופים, כי הם משקיעים בזה, וזה ממש תענוג לראות. אז כן, כל מי שלא מכיר וחושב שאירוויזיון זה פעם בשנה במאי, לא. זה הרבה קודם. כששאלתי את מור, איזה שיר ישראלי קופץ לו לראש כשהוא חושב על האירוויזיון, הוא ישר אמר לי גולדן בוי של הזמר נדב גדג' שהשתתף באירוויזיון של שנת 2015. זאת הייתה סוג של נקודת מפנה של ישראל בתחרות, כי לא יודע אם אתה זוכר, אבל לפני זה היו לנו כמה שנים שלא עלינו לגמר. חלק מהפעמים לא בצדק, חלק מהפעמים בצדק, והייתה תחושה שכאילו אירוויזיון בארץ זה מותג מת, וכאילו אנטישמים ושונאים אותנו ולא יצביעו לנו ולא נזכה יותר וזה וזה וזה. וכאילו הבנו משהו על האירוויזיון, הבנו שזה כבר לא רק תחרות שירים, שזה תחרות גם של הופעות. ופשוט ישראל העמידה שם הופעה שהייתה פן טהור, כאילו פשוט הבאנו את עצמנו לבמה. נדב ועוד כמה רקדנים שהיו איתו, פשוט עשו חפלה על הבמה, ואומרים תל אביב, ופתאום מוזיקה, אפשר להגיד מזרחית על הבמה, ואינטוזים. אינטוזים זה להזיז את התחת בקצב של המוזיקה. וכאילו השמחה הישראלית הזאת, שאנחנו, בכל חתונה אנחנו רואים אותה, ובכל אירוע ובכל זה, ישראל על הבמה ב3 דקות, ממש ככה. ולכן השיר הזה עד היום הוא, חובבי התחרות באירופה, הם מתים עליו, כלומר, כל פעם שהשיר הזה מתנגן במסיבות אירוויזיון וזה, אז הם מפים עליו, וכאילו, עכשיו קצת פחות בגלל המלחמה, אבל באמת, זה כאילו היסטרי. אז ההופעה הזאת סימנה איזשהו שינוי, החיוך לא יורד מהפנים כשרואים את ההופעה הזאת, ועובדה שעלינו על הגל, מה שנקרא, זכינו 3 שנים אחרי, והגענו למקומות גבוהים, הבנו את השטנץ מאז. להבין את השטנץ זה בעצם להבין איך השיטה עובדת. לדעת מה צריך לעשות כדי לנצח. שאלתי את מור
מה הוא חושב שיקרה באירוויזיון של 2025? האם גם השנה ישראל תגיע לגמר? קודם כל, לגמר זה נראה שכן, שהסיכוי הוא גבוה, אפילו גבוה מאוד, כי בשלב חצי הגמר רק הקהל מצביע. ואם לשפוט לפי הסיכויים, לפי מה שקרה בשנה שעברה, אז עדן גולן ניצחה חצי הגמר, כלומר הקהל הצביע לעדן גולן הכי הרבה ודירג אותה ראשונה בחצי הגמר. אני מניח שזה נבע בגלל הסימפתיה לישראל, בגלל המלחמה. עכשיו, זה קיים גם השנה, במיוחד גם כלפי יובל, שהיא כמובן עם כל הסיפור שלה, שהיא שורדת נובה והכל, והיא מתראיינת באירופה ויודעים ומכירים את הסיפור שלה. טוב, זה היה קצת מהר מדי. אז לא סיפרתי לכם קודם, אבל יובל רפאל, הנציגה של ישראל באירוויזיון, היא שורדת מסיבת הנובה בטבח של ה7 באוקטובר. זאת אומרת שהיא הצליחה להינצל ממה שקרה שם, ובמזל גדול היא לא נהרגה. עכשיו, את הסיפור הזה כמובן יודעים גם באירופה. ועכשיו, לפני התחרות, התקשורת באירופה מתעניינת הרבה במה שקרה לה. מור טוען שזה כן יעזור לה לקבל אמפתיה מהקהל, והוא מאמין שאת חצי הגמר יובל רפאל תעבור בטוח, ואת גמר האירוויזיון היא כנראה תסיים במקום טוב. שאלה, הרי באירוויזיון השירים אסור להם להיות פוליטיים או קשורים לדת, אבל באיזשהו מקום יש תחושה שכמעט הכל פוליטי. זאת אומרת, כשאתה מדבר איתי על זה שהיא שורדת נובה, אז ברור שיש בזה משהו פוליטי, אם אולי מצביעים בעד, זאת אומרת, וגם מצביעים נגד ישראל, אז ישר הולכים לכיוון הפוליטי. איך אתה רואה באמת את השילוב הזה של האיזון הזה בין באמת איכות לפוליטיקה? יש משהו טוב או משהו לא טוב בסיפור הזה? תשמע, קודם כל מה שעוסק במדינות, כל אירוע, גוף, לא יודע מה, שיש בו מדינות, הוא מטבעו פוליטי. כלומר, אי אפשר לנתק את המדינות ואת היחסים ביניהן מהאירוע. לא משנה איזה אירוע זה, גם אם זה תחרות בידור טרשית, בסדר? אי אפשר לנתק את זה. כל מי ששואל אותי את השאלה הזאת, אני תמיד אומר לו, שבאירוויזיון יש פוליטיקה, אבל הוא לא תחרות פוליטית. כלומר, יש בו פוליטיקה, אי אפשר כאילו לנתק את זה. ארמניה לא תצביע לאזרבייג'אן, או שתיתן לה ניקוד נמוך, בגלל שיש ביניהם סכסוך. שנה שעברה, השופטים מנורווגיה, דירגו את ישראל נמוך, או חלק מהם לא נתנו לה ניקוד, בגלל המלחמה בעזה. אי אפשר לנתק את הפוליטיקה מהאירוויזיון, היא תמיד הייתה והיא תמיד תהיה. להגיד לך שזה לא מצער, זה מצער שאי אפשר כאילו לשפוט רק לפי אלמנטים אומנותיים בלבד, אבל בסופו של דבר זה תחרות שירים, ובסופו של דבר השופטים זה 50% מהתוצאות, ולהגיד לך שכולם מדרגים בצורה פוליטית, לא, חלקם מדרגים בצורה פוליטית, כנראה שכן. שאלה היפותטית, איפה ישראל הייתה לדעתך, אם היא לא הייתה נמצאת בסכסוך, והכל היה מה שנקרא, כמו באירופה, איפה ישראל הייתה באירוויזיון מבחינתך? תשמע, יש גם נתונים שמוכיחים את זה, כלומר, ב-79 שזכינו עם הללויה, אז הרבה אומרים, בטח, ישראל זכתה, כי זה היה כמה ימים אחרי שחתמו על הסכם שלום עם מצרים. ויש כל מיני, כאילו, דברים כאלה שמסתובבים. תשמע, אם לא היינו מדינה בסכסוך, והיינו שוודיה, מה שנקרא, כאילו, מבחינת השקט, ולא היה לנו בעיות ביטחוניות, ולא היה לאף אחד בעיה איתנו. אני בטוח שההישגים שלנו היו הרבה יותר טובים, יכול להיות שאפילו היינו עכשיו אלופי האירוויזיון. אנחנו מדינה עם 4 זכיות, אנחנו בכל זאת נחשבים לאימפריית אירוויזיון קטנה, אבל מאוד יכול להיות שאם לא היינו מסוכסכים ולא היינו נגועים בכל הפוליטיקה הזאת, כן, היינו הרבה יותר מצליחים. יכול מאוד להיות שעדן גולן הייתה מנצחת בשנה שעברה, אבל שוב, היא גם קיבלה את הניקוד הגבוה בגלל שאנשים, זה גם הייתה הצבעת סימפתיה, אולי לא בהכרח שזה היה השיר הכי טוב. כלומר, זה הולך לכאן ולכאן, אי אפשר כאילו להגיד, לקבוע משהו בבירור, אבל אני כן חושב, בזהירות המתבקשת, ואני יכול להגיד את זה, שאם לא הייתה פוליטיקה, וישראל לא הייתה ישראל במובן הפוליטי, אז היינו מצליחים יותר, כן?
שאלתי את מור, עד כמה הישראלים אוהבים את האירוויזיון? האירוע הזה, הפורמט הזה, הוא מאוד מאוד אהוב ואהוד בארץ, וגם יעידו על זה נתוני הרייטינג, כלומר, כל שנה זה אולי התוכנית הכי נצפית, כלומר, 40% לרייטינג, אם לא יותר, כלומר, זה השתרש פה בישראל כממש אירוע לאומי, כשליחות. מור, בתור אחד שמאוד אוהב את התחרות, יש לך איזה חלום אישי שקשור לאירוויזיון? שאלת פה שאלה, קודם כל, אני גם, חוץ מכל מה שאני עושה, אני גם זמר. ונורא נורא רציתי, היה לי חלום ממש כאילו לעמוד בבימת האירוויזיון ולייצג את המדינה, ואפילו הייתי באודישנים ועשיתי כל מיני דברים וזה, אבל הבנתי שזה כנראה, כל הלחץ הזה הוא כנראה פחות בשבילי. בגלל שאני גם עובד בחדשות, ואני גם מגיש חדשות וזה, אז גם היה לי עוד חלום של אולי להגיש את האירוויזיון, שזה אולי יותר ריאלי מלייצג באירוויזיון. אבל גם זה נראה כמו חלום שקשה להגשים, אז כאילו אני נע בין לייצג את המדינה, להגיש את התחרות, לבין פשוט להיות חובב שנהנה מהשירים ומהתחרות. ויש איזה מדינה שאתה חולם או בא לך שתזכה בפעם הראשונה, איזה משהו שאתה אומר, להם מגיע והם לא זוכים אף פעם, אבל הם טובים. יש מישהי כזאת? תשמע, אני נורא חובב סינדרלות, כלומר סיפורי סינדרלה. סיפורי סינדרלה זה כשיש מישהו שאף אחד לא נותן לו סיכוי לנצח, ובסוף הוא מנצח. נורא הייתי רוצה, נגיד, לפני שהבנתי שהם התעורר שם גל אנטישמי מכוער, נורא רציתי שאיסלנד תנצח, כי הם כזה נורא אוהבים אירוויזיון, ויש שם ממש 100% צפייה בתחרות, והם פנאטים של הדבר הזה. הם משתתפים כבר יותר מ-30 שנה, כבר כמעט 40 שנה. וכאילו הם נורא רוצים לנצח, ואני חושב שאירוויזיון שם יהיה וואו. אבל עכשיו לא בא לי שהם ינצחו, בגלל שהם קוראים להחרים אותנו, אז אני ככה מאחל להם תמיד שהכי גבוה שלהם יהיה מקום שני, ושלא ינצחו. יש איזה שיר באירוויזיון שאתה תמיד חוזר אליו? לא בכך ישראלי, אבל שיר שתמיד כאילו, וואלה, נדלקת עליו. וואו, בטח, יש מלא שירים, זה גם תולה במצב רוח. כן, אבל בוא נגיד, יש איזה שיר מסוים, אתה יודע, שכאילו זה או הדיפולט, או השיר שאתה שם אותו, כאילו, שהוא יהיה בטוח בין השירים הטובים שאתה שם של האירוויזיון, אותו תמיד הוא יהיה, נגיד. זו שאלה מורכבת, כי היא תלויה במצב רוח. אם בא לי עכשיו מסיבה, ואני במצב רוח שטותי, ואני קצת שטוי, אז אני אשים את אוקראינה מ-2007, שזה כאילו טירוף של שיר, וכאילו חירפון מוחלט. ואם בא לי כאילו ממש להתחרפן ולרקוד, וכאילו, ולהשתגע, אז אני אשים את פינלנד מלפני שנתיים, כאילו של הצ'ה-צ'ה-צ'ה המטורף הזה. ואם בא לי עכשיו איזה בלדה ככה, זה שנכנסת לי ללב ומרגשת אותי, אז אני אשים את שוודיה 2022, יש כל מיני, זה הולך לכל מיני כיוונים. יש לי שיר לכל סיטואציה, בוא נגיד ככה. וגם את איטליה אתה תכניס עם השיר שלהם לפני כמה שנים? איך קוראים לכל? איטליה, יש לה מקום מיוחד בלב שלי, היא אחת המדינות הכי מדהימות בתחרות, השפה מדהימה, הם יודעים לעשות מוזיקה הכי טוב מכולם, למרות כל המחמאות שלי על שוודיה, היא כמעט כל שנה במקום הראשון שלי, יש לה בלדות מדהימות, יש לה זמרים מאלפים, מדינה וואו, ובכלל ההשראה לאירוויזיון מסנרמו, שזה פסטיבל מוזיקה איטלקי שנערך כבר שנים, היום הוא כבר משמש סוג של פלטפורמה לבחור את השיר לאירוויזיון, אבל הוא היה קיים לפני האירוויזיון. לסיום, יש לך איזה מסר או משהו שאתה רוצה להגיד למאזינים של הפודקאסט ששומעים אותנו עכשיו, והם אולי לא ממש בקטע של האירוויזיון? כן, שזה הרבה יותר ממה שחושבים על זה, או ממה שעושים מזה. כלומר, אנשים רואים אירוויזיון, אומרים, אנטישמיות, שונאים אותנו, באמת חשוב לי לומר. ישראל לא הייתה מנצחת 4 פעמים, ולא הייתה מגיעה ביותר מחצי מההשתתפויות שלה לעשירייה הראשונה, אם היו שונאים אותה. גם, אני לא אומר את זה גם סתם, אני הייתי בתחרויות, דיברתי עם מעריצים מאירופה, אוהבים את ישראל, אוהבים את מה שישראל משדרת, אוהבים את שמחת החיים הישראלית, אוהבים את הווייב הזה, החצוף הזה שאנחנו מביאים, אוהבים
אוהבים אותנו, אוהבים את ישראל, אנחנו מאוד מאוד שונים מהמון מדינות באירופה, זאת הסיבה שזכינו והצלחנו כל כך הרבה פעמים, זאת הסיבה שאנחנו נמשיך להצליח וגם נזכה עוד פעם, כי הרבה מאוד אנשים באירופה אוהבים את ישראל, ותזכרו את זה כל שנה שאתם צופים, ותגידו, אנטישמים, זה לא נכון. זה המסר שהכי חשוב לי להעביר. אני רוצה מאוד להודות למור לוי, שהסכים להתראיין לפרק ולשתף אותנו בידע ובאהבה הגדולה שלו לאירוויזיון. אם אתם מאזינים לפרק לפני התחרות של 2025, אז אני מקווה מאוד שזה עושה לכם חשק לצפות באירוויזיון ולשמוע את השירים. ואם בא לכם להשתתף באופן יותר אקטיבי וגם להשפיע על התוצאות, אתם מוזמנים כמובן גם להצביע. זכרו שאם אתם לא גרים בישראל, זה אומר שאתם יכולים להצביע בשבילה. זה ידחוף את יובל רפאל קדימה. ומי יודע, אולי גם יביא את הניצחון. אז שיהיה לכולכם אירוויזיון מצוין, ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.